אייל שיקר, הבטרתי לך שאני אמצא לך את אופן המוות של המדינה. גם אופי המוות של שאול המזכיר את המתחולל היום בארץ, וכפי שכבר צפו זאת צדיקים מקדמת דנא. בראשית דרכו שאול מנצח את הפלישתים במלחמותיו, הרי שבסוף הוא ניגף לפניהם, כנראה משום שהוא עצמו העניק להם כוח מן הקדושה במעשיו. בפשטות ניתן לומר כי הענקת הכוח של שאול לפלישתים היא כאשר מבחין שכדי לנצח את הפלישתים עליו להסתייע בדתיים, דוד מול גוליית, והדבר כה מקומם אותו ופוגע בו, עד שהוא חפץ באופן מודע להמית את דוד בידי הפלישתים. הנכונות להפסיד במלחמה ולשפוך דמי ישראל כמו בצפון, ובלבד שדוד עצמו ייפגע, משתלשלת הנפילה בידי הפלישתים, כאשר שאול נופל על חרבו וממוטט את עצמו אל מול הפלישתים הנלחמים בו. ממש בסגנון זה מדינת ישראל פועלת לאבד את עצמה לדעת ולהרוס את מה שבנתה במשך השנים לשמחתם של האויבים הפלישתים הפלסטינאים בני דורנו. וגם כאן ניתן לזהות את אותו התהליך. בראשית דרכה